בסדר, חיבוק. אמא צריך עזרה, משהו עם הלב? בטח, אבל אני חייבת עזרה בכביסה. אני אסיים פה את הכלים, יש פה המון כלים. טוב, לעזאזל הכביסה הזאת. אבא, אני סיימתי, אני אעזור לך בכביסה. איזה יום עבר עליי. איזה יום שמח, יום של הפתעות. העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום עבר עליי. אבל החיים קלים. טוב, אני סיימתי אבא. אני יוצאת לריצה. בסדר. ביי. ביי. מה קורה לך הריצה, אמא? מדהים, עוד לא סיימת? אני לא, אעזור. את יכולה לעזור לי בבקשה? אני אעזור לך. הנה, פה. בוא, זריז. פה, בבקשה. תרתיח נס, אבא. תרתיח נס. כן. טוב. אבא, סיימתי.